יש איזשהו ערוץ ביוטיוב שנקרא הקו האתאיסטי, ומה שהם עושים זה בעצם להעלות מודעות לאנשים ולהגיד להם תשמעו, תהיו סקפטיים, תתחילו לבחון את המקורות מידע שלכם, מה שאתם נסמכים עליו, ובעצם תהיו ספקנים. בן אדם אומר לך משהו, תתחיל לבדוק אותו, אולי אתה טועה, אולי אתה צודק, תוכיח לי, תביא לי ראיות, תביא לי טענות. ואני אוהב את הגישה הזאת, ושמתי לב שיש להם בעיה עם המילה אלוהים ובעיה עם המילה אלוהות. זאת אומרת, גם אם אתה מנסה להלביש את זה על משהו הגיוני, משהו שקיים, שאי אפשר להתכחש אליו, יש להם בעיה להשתמש עם המילים האלו, עד כדי כך שזה הוביל למצב שהוא פשוט לגלג על הטענות שלי, מבלי לשים לב בכלל שהוא פשוט בורח מההיגיון רגע. כאילו, מה אתה כל כך נגד מילים? כאילו, במקום להגיד הטבע הטוב, חוקי הטבע הטובים, אוקיי, שזה שלוש מילים, אנחנו יודעים שיש חוקי טבע שמאפשרים לנו לחיות בהרמוניה, שכולם יחיו ביחד, לא אחד על חשבון השני. מה החוקים האלו? דרך אכילה של פירות. אוקיי, אפילו הפרי לא הולך לאיבוד. כבר הסברנו כמה פעמים בסרטונים שלנו שהפרי יש לו מוצקים שאתה יכול להחזיר אותם כדשן, ואז בגשם מחלחל אותם אל השורש, אולי זה שם אותו מעל השורש שלו, בגשם מחלחל אותו אל השורש, השורש מניב אותו להיות בתוך הפירות החדשים, וככה יוצא שהוא נשמר במעגל החיים שלו, הוא היה פרי, חוזר להיות אותו פרי שוב פעם. אוקיי, אז לחיות בהרמוניה ששום דבר לא הולך לאיבוד, אפילו לא הפרי שאתה אוכל. וואו, זה חוקים של טבע טוב, אוקיי? טבע של חיים שהכל ממשיך להתקיים. מצד שני, יש חוקים של טבע אובדני. אתם מסכים אתם שאם אתם לוקחים לפיד של אש על עץ יבש, העץ הזה יישרף בקלות, תיקחו את אותו לפיד של אש ותשימו אותו עכשיו על שיש, אבן, שיש, היא לא תישרף, אוקיי? תהיה שחורה, היא נשארת אבן. היא לא נמסה, היא לא הופכת למשהו אחר, יש לה קצת פיח, אתה מנקה אותו וזהו. זאת אומרת שיש פה טבע שטבוע בעץ להיות אובדני, במידה ומפעילים עליו לחץ של בערה, יש שם טבע אובדני. אוקיי? אז עד כאן לגבי טבע אובדני וטבע לא אובדני. אז אני במקום להגיד חוקי הטבע האובדניים, אני קורא להם במילה אחת סטניות, במקום להגיד חוקי הטבע הטובים, או חוקי הטבע שמלמדים חוכמת חיים, אני אומר פשוט אלוהות. ושאלתי אותם האם יש להם בעיה עם ההגדרה הזאת. אז רק נגיד שלפני כן, בפעם הקודמת שדיברתי איתם, הלכתי על גרסה שטוענת שהטבע, חוקי הטבע, הם האלוהים. זאת אומרת, לא אלוהות, אלא הם האלוהים. ואז אמרתי, שמה, זה מאוד מבלבל, כי אלוהים נתפס כמשהו עם תבונה. ולטבע, אני לא מוצא שיש בו תבונה. להבין דבר מתוך דבר, לשנות את ההתנהגות שלו, להוכיח לי שאתה מבין, אני לא רואה את זה בטבע. אני מדבר עכשיו, טבוע בקול שלי, להישמע ברדיוס, ואני לא רואה שהקול הזה ש... הוא עצמו הוא טבע להישמע, לא רואה שיש בו תבונה כלשהי שהוא בעצמו מבין משהו ומשנה את ההתנהגות שלו בהתאם ל... לא רואה ששמה תבונה כזאת, אז כאילו זה מבלבל שאתה מגדיר את הטבע כאלוהים. אז חזרתי אליהם שוב פעם, והפעם אמרתי אוקיי, אז הטבע הוא לא אלוהים, כי זה באמת מבלבל, בוא נקרא לו אלוהות. הטבע האובדני, בוא נקרא לו סטניות. אז בואו נראה עכשיו ביחד איך הם הגיבו לטענה הזאת, והוא לגלג שם וקצת אני חושב שזה לא היה מכבד ולא לא לעניין, אבל יש לי ערוץ ואני רוצה להגיב על הדברים בצורה שהוא כן, עכשיו יש לי מקום לדבר, ושם הוא פשוט לא נתן לי לדבר. אז בואו נראה מה היה שם. יוסי דיבר איתנו בעבר, והוא רוצה לדבר איתנו על הטבע כאלוהות, שזה מבחינתי וואו, אבל לא בטוח כמה זה רלוונטי לך במייר, ובוא נראה, אולי נצליח, יוסי, מה קורה? שלום לכם, תראו, בפעם שעברה העליתי טענה כאילו כמו הפנתאיזם, שטוענת שהטבע הוא אלוהים, ואז אמרו שזה יוצר בלבול, כי אלוהים נתפס כמשהו עם מודעות ועם תבונה. אז אמרתי, אוקיי, נשנה גרסה קצת, בזכותכם נקבל גרסה שהיא פחות מבלבלת, ונגיד, אוקיי, במקום להגיד חוקי הטבע הטובים, שזה שלוש מילים, יש בטבע חוקי טבע טובים, חוקי טבע רעים, אובדנים שמאפשרים אובדנות, עיבוד של הטבע, אז אני אומר, במקום להשתמש בשלוש מילים, אני אחפש מילה אחת שתתאר לי את שלושת המילים האלו. ואני הצעתי לקרוא להם אלוהות וסטניות. האם יש לכם התנגדות להגדרה של מילים כאלו, או שיש לכם הצעה יותר טובה? אני אגיד לך מה, אני לא, יאיר לא היה נוכח בשיחה קודם, ואני הקשבתי לשיחה שבוע שעבר, ואני אגיד לך מה הבעיה שלי עם כל הדבר הזה. אני אתאיסט, אוקיי? אני לא מאמין שאלוהים קיים, אתה מאמין בדבר הזה, אוקיי? מה אני ואתה עושים שונה? מה אני ואתה עושים שונה? זה בן אדם שהוא הולך איתי תכלס, ואני דווקא אוהב את הגישה הזאת. דבר איתי תכלס, האמונה שלך, הכל טוב ויפה. מה אני עושה שונה ממך? אהבתי את זה דווקא, בואו נראה את ההמשך. מה אני ואתה עושים שונה? מה, איזה פעולה במציאות, איזה פעולה במציאות אתה תעשה שאני לא? או ההפך. אני לא יאכל בשר, לא יאכל מוצרי חלב, לא יאכל כל דבר שהוא אובדני. אוקיי, זה יפה. זה כל דבר שהוא אובדני. אני לא אעשה פעולות שהן אובדניות, אוקיי? נראה לי שהוא לא שם לב לזה בכלל, הוא
אמר, אוקיי, הוא טבעוני. אז הוא אומר, רגע, יש אנשים שהם מאמינים באלוהים, בואו נראה מה הוא אומר. והם כן אוכלים בשר, תשמעו. לא קשור בשום צורה, אתה מסכים איתי שאני יכול להאמין באלוהים ועדיין לא לאכול בשר, כלומר, אני יכול להיות אתאיסט ולאכול בשר ולאכול חלב, ויש מספיק מאמינים שאוכלים בשר ואוכלים חלב? אתם מבינים, נראה לי שהוא התבלבל פה בין גישות, בגלל שהיהדות האורתודוקסית כל כך מבלבלת, הם לוקחים מושגים ומערבבים אותם, אז כאילו אומרת, שמע, הנה, יש דתיים, הם מאמינים באלוהים והם אוכלים בשר, מה תגיד על זה? הם לא תופסים את הטבע כאלוהות, פה הטעות שלך שלא שמת לב אליה, אוקיי? הם לא תופסים את הטבע כאלוהות, מבחינתי, בן אדם שקורא לעצמו אתאיסט, הוא הרבה פעמים יותר קרוב לחיות כרצון הבורא, מאשר אלו שקוראים לעצמם דתיים. והם מאמינים שהכתובים הם אלו שמייצגים את רצון הבורא, ובכתובים האלה אומרים להם לעשות בדיוק ההפך ממה שחוקי הטבע מצווים אותנו לעשות. כשאני אומר שחוקי הטבע מצווים אותנו לעשות, אני מתכוון שבהיגיון הפשוט שלנו, אנחנו יכולים להתבונן בחוקי טבע, ולהבין, וואו, לפי חוקי הטבע זה רע לעשות פעולה מסוימת. מצוות לא תעשה. ולפי חוקי הטבע זה טוב לעשות פעולות מסוימות, מצוות עשה. אוקיי? אז אני לוקח פה מילים שהן כאילו מקצרות לי את השפה, מצוות תעשה, מצוות לא תעשה, אוקיי? זה מילים שמקצרות לי את השפה, אני מדבר פה בקוד, אבל למעשה אני מדבר פה על היגיון. תשמע, לפי המדע, אם תאכל אקונומיקה, אתה מרעיל את עצמך, אוקיי? אתה תסבול, אתה תקבל עונש. מה העונש שלך? אתה תהיה חולה, וכל הדברים האלו. יש פה טוב ורע מוחלט, שלא אני קבעתי אותו, לא בני אדם קובעים אותו, חוקי הטבע קובעים מה טוב ומה רע, מה יהיה לו השלכות טובות, שאתה תהנה מהם, וכולם ינו, זה לא יגרום סבל לאף אחד. וגם לא יגרום לך סבל, לא עכשיו ולא אחר כך, ויש מצד שני חוקים שאומרים, תשמע, אתה יודע, אתה גם תסבול מזה, אתה אוכל סוכר, מזוקק, זה טעים לך עכשיו, זה יעשה לך חורים בשיניים, אתה תסבול מזה אחר כך, זה חוקים שאומרים לך, אתה רואה, זה לא טוב לקחת צמח, להרוס את המבנה שלו, להפוך אותו לסוכר, הרס את המבנה של צמח בבישול, אתה יודע, זה יהרוס אותך בחזרה, הסוכר הורס את השיניים, סוכר מזוקק, משהו אחר יהרוס לך את הכבד, את הלבלב, זה לא משנה באמת, זה הורס אותך, אתה מכניס לך משהו מושחת לגוף, זה ישחית אותך. ויש דברים שהם משחיתים אותך באופן מיידי, אתה מרגיש חולשה אחרי שאתה אוכל בשר וכבד כזה, אוקיי? ויש דברים שהם לטווח הרחוק, אוקיי, אחרי שאתה מרגיש כבדות, אתה נח שוב פעם מחלים מהחולשה הזאת שאכלת בשר, מחלים את זה, מקבל אנרגיה שוב פעם, ואז זה חוזר על זה שוב ושוב ושוב, פתאום אני רואה אנשים בהזדקנות מועצת וכל מיני דברים כאלה. אז אני חושב שהבן אדם פה התבלבל, ובעצם לא שם לב ש... הם מאמינים באלוהים, זה הבעיה שלהם, שהם מאמינים, הם לא יודעים שהטבע הם האלוהות בעולם הזה. הטבע, חוקים שמגדירים מה טוב שגורם איכות חיים, ומה רע שגורם נזק לך, לזולת, לסביבה, אוקיי? ייסורים, זה מגיע בסוף לכדי הרגשה פיזית בגוף שלנו, כיצורים בעלי תחושה. וכאן זה המקום לחדד שוב פעם ולעמוד על כך שגם אם אתה אתאיסט, וגם אם אתה דתי, וגם אם אתה מה שלא תהיה בלי שום דת, אתה יכול לתפוס שחוקי הטבע מייצגים פה איכות מה טוב ומה רע, ואז אתה תחיה כרצון הבורא, גם אם אתה עדיין לא תופס שיש בורא לעולם. לדעתי יש אפילו בוראים, אבל זה כבר דיברנו בסרטונים אחרים, אולי נדבר עוד בסרטונים הבאים. בואו נמשיך. כן, התחום של אלוהים... אז אתה מסכים איתי שזה משהו שיכול לקרות בשתי המקרים, אין הבדל באמת. אני חוזר לשאלה המקורית, מה האמונה הזאת נותנת לי בחיים? אני חושב שאני פה לא הבנתי אותו, אוקיי? כשהוא אמר את זה, לא הבנתי אותו כל כך טוב. כשראיתי את הסרטון שוב פעם שהוא מדבר, הבנתי מה הוא מתכוון. אני חושב שעמדתי על זה עכשיו, שבאמת מישהו תופס שהאלוהות קיימת, וחוקי הטבע הם האלוהות, הוא בחיים לא יאכל בשר, לא ישרוף עצים, לא זה, אין, הוא לא רוצה לשרוף, הוא לא רוצה להשחית את הטבע. אוקיי? וזה משהו שאין אותו היום, בדתות לא מדברים איתך על לחיות מחוקי טבע. אם אני מצא דת שעושה את זה, זה הדת שלי. זה לא אמונה, זה ידיעה. מה הידיעה הזאת נותנת לך? קודם כל, ההבדלה הזאת בין אמונה וידיעה לא מעניינת אותי בכלל. הוא טוען, ההבדלים בין אמונה לידיעה לא מעניין אותי, ולדעתי זה מאוד חשוב, כי אמונה לא מבוססת על עובדות, היא מבוססת על דמיונות. ידיעה מבוססת על עובדות. אני רואה חושים שלי, משהו, אני מבין ממנו משהו. אני יודע ממנו משהו, אוקיי? יודע או מבין על סמך עובדות. זה הבדל מהותי. אבל אני שוב אני שואל, מה אתה עושה שונה ממני? מה אני יכול לעשות שונה תחת הקטגוריה הזאת של... אני אשאל אותך, אתה כאתאיסט אוכל מוצרי בשר? בוודאי. אני אומר לך שאני כאחד שתופס שיש אלוהות בעולם, אבל סיכמנו עוד הפעם שיש אתאיסטים טבעונים, ויש מאמינים טבעונים, ויש אתאיסטים שאוכלים בשר, אוקיי, זה לא נגמר בשר, זה לא עוזר לנו.
זה לא נגמר רק פה, אוקיי, אז בואו נלך על לא, אני מנסה שתהיה, אני מנסה למקד אותך, כי בסך הכל, עזוב את ההגדרות המצחיקות האלה שאני... בקיצור, לא שמתי פה לב לעניין הזה, הייתי צריך לעמוד איתו, היי, אם אתה תופס שלא אותי הטבע, אתה לא תאכל בשר, גם אם אתה אומר לי שאתה מאמין באלוהים, וגם אם אתה אומר לי שאתה לא מאמין באלוהים, זה לא משנה. כרגע, אם אתה תופס שלא אותי הטבע, אתה לא תאכל בשר, לא תרצה לשרוף, אתה תרצה לחיות רק על פירות, אתה תרצה לעזור לכולם לחיות על פירות, לאריה, לנשר, לתולעת, כולם מבחינתך יהיו באחריותך, ואתה תרצה שכל בני האדם יעזרו וכוח להציל את העולם, אוקיי? לחיות בהרמוניה. אלה שאני אפילו, אני מאתגר אותך שאתה אפילו לא יכול למצוא את אותו חוק טוב, חוק רע, כי כל טוב יש בו רע וההפך. הוא טוען פה שבכל טוב יש רע, אוקיי? וההפך. זאת אומרת, מה הוא אומר? שבכל דבר פה בעולם טבוע בו גם רע. אני עכשיו יכול לחיות, אני יכול למות. אז הנה, טבוע בי, גם טוב וגם, אבל זה טבוע. זאת אומרת, האופציה הזאת, הרעה, האובדנית, היא לא מוכרחה להיות, היא לא מוכרחת להיות. כשאתה רואה עכשיו שכל העצים ביערות יכול ברק לפגוע בהם והם ישרפו, אוקיי, אם ברק לא יפגע בהם הם לא ישרפו. איפה מגיעים הברקים האלה? ברק שפוגע בעץ ושורף אותו, מאיפה זה בא? שאנשים בסביבה מתנהגים לא נכון, שאנשים משחיתים את הסביבה, זה משגע את העולם, אם זה גזי חממה, ואם זה כל מיני דברים שגורמים לחוסר איזון, משקעים פה, חוסר משקעים שם, והעולם מנסה לפצות על החיסרון שחסר פה, אז שם שם יותר, ונהיה פה בלבולים, נהיה פה בלגן, אוקיי? כל הבלגן הזה נובע מהתנהגות שגויה שלנו כבני אדם, אז כל האבדון הזה אנחנו יכולים לחסוך, פשוט מאוד. כשאני רואה זהו, כשאני רואה טבע אובדני, אני לא אלמד ממנו, אני אנסה למנוע טבע אובדני. מה זה טבע אובדני? שיש הרע הזה, שהוא אומר לי שבכל דבר יש אפשרות להתאבד, ללכת לאיבוד, אוקיי? זה מיותר, אוקיי? זה לא מוכרח להיות. כשאני רואה היום שכולם מתים, ומתישהו הם מתים מוות סופני, אוקיי? כי כולם משחיתים, משחיתים את הטבע שלהם, משחיתים את הטבע של הסביבה, מכניסים להם אוכל מושחת לתוך הגוף, אוקיי? אז אם היינו מפסיקים להשחית את הטבע בסביבה, מפסיקים להכניס דברים מושחתים לתוך הגוף שלנו, אולי כל התמונה הייתה משתנה. הוא לא יודע את זה. אני מעלה תיאוריה שאומרת שרק מבחינה לוגית שהטבע יש לו אינטרס להתקיים, כי אחרת לא יהיה טבע, רק מהכיוון הלוגי הזה מוכרח להיות שיהיה אינטרס לבורא, שיהיה אינטרס לטבע, שכל דבר ימשיך להתקיים לנצח, אוקיי? שהאדמה תתקיים לנצח, שאפילו תתרחב, ששטח האדמה יגדל, אוקיי? כבר הראינו פה רביעייה בנחושת. אתם מבינים שהתפיסה שהטבע הוא האלוהות היא תפיסה משנה חיים? אנשים לא ינסו לעשות רביעייה באדמה אם הם לא יבינו, היי, אם כל דבר צריך לחיות ולהתרבות, איך יהיה מקום לכולם? הם לא ינסו אפילו. לך יש את האפשרות לנסות, כי אתה מבין שיש פה היגיון מאחורי הדברים. יש פה טבע ללמוד ממנו. אז בואו נמשיך. זה לא מועיל לנו בכלל, זה חרטה, זה כאילו מתנצל, אני רוצה שקורא את זה, אבל זה סתם. אתה יכול מבחינה תיאורטית לחיות בשלום ובהרמוניה, גם עם הדומם והצומח והחי, לא לשרוף שום דבר לדוגמה. זה כבר דברים שתלך לבן אדם טבעוני, הוא אוכל אוכל מבושל. תלך לבן אדם שמסתכל על אלוהות, הוא יגיד לך שהשאיפה שלו זה להיות פירות עני, זה חובק פירות. אני לא מבין מה זה קשור, כאילו, סורי, זה נראה לי כמו... יש לך משהו להוסיף פה, כי זה נראה לי... הוא מתאר את האלוהות, הוא מתקשר אלינו שבוע שעבר, הוא מתאר את האלוהות כטבע, הוא טוען שיש חוקים טובים וחוקים לא טובים, שאני טוען שהוא לא מסוגל לתת לנו דוגמה אחת של זה, אני לא... אני יכול לתת לך דוגמה, למשל... מה זה חוק טוב? תן לי חוק טוב. חוק טוב? לאכול פירות. אחלה, אז אריה הוא רע? אריה צריך לתת לו לאכול נפל, שמעת מה זה נפל פעם? אריה הוא רע? אריה צד את הטרף שלו, הוא רע? אז הוא שואל פה רגע, אריה זה דבר רע, נשר זה דבר רע, אוקיי? שאלה לגיטימית, אני טוען שבהקשר הזה צריך לדעת מה רע, זה שאריה, אם תעזוב אותו, הוא ילך וירצח חיה אחרת, זה רע. מצד שני, לאריה יש לו טבע, שאם הוא רעב, יש מערכת עיכול, הוא בנוי לאכול בשר, אז איך זה מסתדר פה? מה מסתדר? שהאריה צריך לאכול נפל. אתם זוכרים מה זה נפל? נפל זה גוש בשר, זאת אומרת אין פה רצח. ומה זאת אומרת? כמו שיכול להיוולד תינוק, יכול להיוולד גוש בשר שאין לו פוטנציאל לחיות. בשיא ההתפתחות שלו, הוא גודל, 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 בשיא ההתפתחות שלו הוא עדיין גוש בשר, הוא לא יצור חי בכלל. והאריה יכול לאכול דברים כאלו, אוקיי? הוא לא צריך לבשל את זה בכלל. אז יש נפל, יכול להיות לפרה נפל, יכול להיות... אז אם אתה מגדל חיות, אוקיי? יש לך עכשיו כמה חיות, לך יש, וכל חיה שמולידה תוליד גם נפלים, האריה הזה יוכל לאכול מהנפלים האלה. עכשיו, זה לא רק נפלים, כי לוקח זמן עד שנפל מגיע כמה חודשים, יש גם אבוקדו, יש אבוקדו בגודל של הראש שלי. אני לא מראה את זה עכשיו, אבל
יש מישהי שהראתה אבוקדו ככה ביד, היא פשוט לבושה לא צנוע, אז אני לא יכול להראות את זה פה בערוץ. יש ערוץ ביוטיוב של איזה אישה שהיא כאילו פירוטנית וכל הדברים האלו, ויש לה קטע להראות את הגוף שלה, כמה אני רזה וכמה אני נראה טוב וכמה אני פה ושם וזה, והיא מראה אבוקדו בגודל של הראש שלה. אתה יודע מה זה? זה לא אבוקדו עם הקטנים האלה, אבוקדו ענק. תן אבוקדו לארי, אני נתתי פה אבוקדו לחתולות, אכלו את זה, נהנו. נתתי להם לאכול תירס, אכלו ונהנו. זאת אומרת שיש פירות, רק אנחנו צריכים למצוא אותם. אני ראיתי אנשים שהצליחו לתת מלון, לתת בננה, לתת אבטיח אפילו. ראיתי שהצליחו לתת פירות מתוקים אפילו לחיות כמו חתולה. וצריך לראות איך עושים את זה, אולי מגיל קטן, אולי יש חתולות שכן, חתולות שלא, אני עוד לא יודע מה הולך שם. אבל אני ניסיתי פה לתת להם פירות מתוקים, הם לא אהבו בננה וכל הדברים האלה, הם לא אכלו. אז אולי צריך ממש מגיל ינקות, אני צריך לחקור את העניין הזה, אבל החומר הזה, לנסות, לחקור, הנה, תנסו, אוקיי? אפשר לחיות על פירות, ואני לא אומר שכל החיות נועדו לאכול פירות, יש פה עניין למה יש חיות טורפות, ולמה יש חיות כאלה וחיות כאלה, כדי להראות לנו על רמות שתשמע, האדם יכול להציל את העולם, להציל את הטבע. אם אני אדאג לחיות, אוקיי? כך חיות, כולם יחיו על פירות, נחסוך את המוות, נחסוך את ההשחטה, נחסוך את כל הטירוף הזה, אוקיי? בואו נמשיך. אני חושב שאנחנו צריכים לדאוג לכל החיות, להכיר אותם. הקריש הוא, אני לא צריך לדאוג לו, הקריש חי בעולם אחר משלי. הוא חייב לתת למים. הקריש הוא רע. אני לא מתעסק בעולם המים, לא מתעסק בעולם המים. אני בעולם הרוח, אני נושא פה רוח, אני דואג לחיות שבעולם המים. העית הוא רע, העית הוא רע. נו, בחייך. צריך לדאוג להם, לתת להם לאכול. לא רק להם, אני לא צריך לדאוג להם. אני לא צריך לדאוג להם, הם עושים את זה לבד. אני לא צריך להתערב בכלל. אם אתה לא תתערב, הטבע היא אובדני, פרה תשחית את הדשא, ג'ירפה תשחית את העלים, אריה יערוג חיות. רגע, רגע, אתה רוצה להגיד לי שהטבע לא... טוב, אני אפילו לא נכנס לזה כי זה... אם יש משהו... למה, תתענה. כי זה, אני מתנצל, זה מטופש להפליא. איך הוא... מה אומר לו בראש ואומר דבר כזה, זה מטופש להפליא? מה אמרתי יש לך הכל? יש לך חיה? אתה מגדל כלבים, נכון? במקום לתת לו לאכול בשר, תן לו לאכול. אבוקדו, מה אתה מפסיד מזה? מה מטופש בזה? אתה חי, הוא רוצה לחיות, שלא יהיה על חשבון מישהו אחר. אתם מבינים, לפעמים יש לו פה נעילה, שהוא פשוט אומר, אני לא מוכן לתפוס שהטבע הוא האלוהות בעולם, אני מנסה להתנגד לזה, זהו. לא אכפת לי, מה אתה תגיד, אני מתנגד. לפעמים הבן אדם יוצא כאילו, בלי לחשוב. סך הכל אמרתי דברים מאוד פשוטים. אתה רוצה לחיות, שלא יהיה על חשבון מישהו אחר. האריה הזה, תלוי בך, זקוק לך, זה ייתן לך. תפקיד מהותי. אנשים שואלים בשביל מה באתי לעולם, מה הטעם בחיים, או בשביל מה יש אנושות, כל מיני שאלות מסביב לעניין הזה, בשביל מה יש בני אדם בעולם, מה צריך אותנו. התשובה היא, אנחנו יכולים להשכין שלום בעולם, בלעדינו הם לא יכולים. אנחנו נדאג שכולם יחיו בהרמוניה, אוקיי? זה נותן לנו תפקיד, וואו, אני חשוב בעולם. זה מהותי, זה הבדל מהותי, אני מצטער להגיד לך את זה, זה ממש לא שטויות. בואו נמשיך. יאיר מגלגל את זה. נותן לך משמעות. עוד רגע, אני יאיר נוחר לי פה בצד השני. לא, אני פשוט, כן, אין לי מה לתרום, אין לי מה לתרום. השיחה מעניינת, אבל אני לא רואה איך אני יכול לתרום לה. לא, אני לא מאשים אותך, אני לא רואה איך אני יכול לתרום לה, כי זו שיחה שאני רואה אותה כאוננות מחשבתית. אני כאילו אומר, אוקיי, הכל טוב, כל זה, ושום דבר מזה לא מבוסס. כאילו, האריה הוא רע, הקריש אוכל הוא רע. האם הטבע צריך את בני האדם? הטבע יסתדר, אם אחר כל בני האדם נעלמים מהקיום פה, הטבע יסתדר מצוין, הרבה יותר טוב ממה שהוא יסתדר. מה זה טבע? אם הטבע נהיה אובדני, זה נוגד את עצמו, אתה יודע שטבע לא, שהוא אובדני, הוא לא ממשיך להתקיים. אין דבר כזה טבע אובדני, אז ראינו שיש טבע אובדני, אם טבוע בי שאני יכול להישרף, אני משתף פעולה עם השריפה הזאת, אוקיי? יש לי טבע להתאבד כשמפעילים על הלחץ, יש דבר נראה, אז יש טבע אובדני. והטבע האובדני בא לפה כדי לתת לנו סיפור. אני לא יאבד דברים, אוקיי? אני אשמור עליהם מפני הטבע האובדני הזה. הרי הזה, שאם אני לא יאכיל אותו, הוא יתחיל לרצוח פה חיות, אני אשמור על העולם, על הסביבה, אוקיי? זה נותן לנו משמעות. הוא לא ממשיך להתקיים, מה זה הטבע נהיה אובדני? מה זה אומר? מה זה אומר הטבע נהיה אובדני? איך אני יודע שיש טבע? הטבע מתקיים איכשהו. זאת אומרת, אני רואה פרה שנושמת, אז אני יודע, יש חוק, פרה צריכה לנשום. אם אתה לוקח את הפרה הזאת והורג אותה, הטבע שלה כבר לא מתקיים, היא מתה, היא לא נושמת. אבל רגע, אבל אז היא מתה, ותולעים אוכלות את הבשר שלה, ואתה באמת לא ראית מלך האריות? כאילו, אני אשכרה צריך להגיד את זה? אז היא מתה, אז הטבע הזה שנקרא פרה, הלך לאיבוד. אחלה, אבל טבע אחר מתקיים, אבל חיידקים וחרקים ותולעים. אז יש דרך שכולם יחיו, וזה כאן שנת האדם, זה נותן לך... יפה, אין דרך, יפה, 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 טוב. במשימה לשבוע הבא, אני ממש מתנצל כי זה... אין דרך. כן, ניסית לחיות חיים טבעיים,
במקום טבעי שאין בו זיהום אוויר, שאין בו, אתה לא מכניס לך אנרגיות מושחתות, גם לא תאורה, אוקיי? יש פה תאורה, חברים. זה אנרגיה עובדנית, אוקיי? זה מכניס לנו אנרגיה שהיא לא טבעית לגוף. אתה באמת ניסית לחיות חיים נטולי עובדנות? רק טבע חי, רק פירות, רק להחזיר הכל. ניסית את הכל, את כל, ובאמת ולא הצלחת, חייב להיות טבע עובדני? אתה עד כדי כך? לא, נכון? זה שווה לנסות. באמת ברמה, אני טוב, עזוב. משימת איכות לשבוע הבא שאתה מתקשר, יש סרט של דיסני, עדיף את הגרסה מצוימת 94 ולא את הגרסה המאוחרת, שנקרא מלך הריות. תראה את זה, הם מסבירים את הקטע הזה לא רע יותר טוב ממני. כי זה, סורי, זה מתנצ... זה לא... מה לא... זה עוזר לך שיש טבע אחר שנקרא תולעים, אתה יכול לתת להם לאכול פרי, ואז כולם יחיו על פירות. למה להיות בטבע עובדני? כן, אבל הפרה מתישהו כן תמות. טוב, לא, סוף. הפרה מתישהו כן תמות, זה גרסה שאנשים רואים, אני רואה פרה אוכלת דשא היא מתה. אמא, היא משחיתה את הדשא, אתה לא שם לב? למה שמש לא מתה? אתה רואה שמש בוערת במעלות, שכל חומר יהיה במעלות האלה, הוא יתעדה ברגע, יתפוצץ. למה שמש לא מתעדה ברגע ומתפוצצת? יש לה טבע של חיים, למה עצה נוי? תגיד יערות שלמים, אם לא תחרות אותם, ימשיכו להיות. למה? אדמה, אבנים. למה הם ממשיכים? כי הטבע רוצה להתקיים לנצח באותו גוף, שכל דבר יישאר בגוף שלו לנצח. זה היגיון פשוט. למה זה לא קורה? כי אנחנו משחיתים את הטבע. ואם הוא לא יגרום להדדיות שמי שמשחית נהיה מושחת, בסוף לא יישאר טבע, אוקיי? אם אתה תישאר לנצח כהורג חיות ושורף עצים וזה, בסוף לא יישאר כלום. הוא חייב לדאוג שיהיה פה למידה. תסתכל, מי שלא משחית הוא לא נהיה מושחת, באופן טבעי הוא ממשיך להיות, הוא ממשיך לחיות, ומי שמשחית הוא מת. אז תשים לב לזה. יוחאי, אני חושב, יוחאי, אני מתנצל, אבל זה לא לשעה כזאת, לא לסוף תוכנית, טל רוצה שאני אסיים וזה, אני ממש מתנצל, יוחאי, זה ממש לא מספיק מעניין אותי לנהל את השיחה הזאת בשעה כזאת. שיהיה לך ערב טוב ושבוע טוב. אבל זה יכול להיות, זה יכול להיות מאוד, אותי זה מאוד לא מעניין, אני מתנצל, אני לא בטוח שאתה מזניח שלנו מעניין. לא מעניין אותו, משכן, הבן אדם חסר לו, חסר לו טעם, חסר לו, זהו חברים, אני סיימתי להיום עם התגובה שלי לסרטון הזה. ומעניין אותי מה אתם חושבים, אני רוצה את הסרטון הזה להעלות להם אותו לערוץ, לערוץ שלהם, לתת אותו כסרטון תגובה, ומעניין אותי מה הם יגידו על התגובה הזאת. מעניין אותי לקבל תגובות מאנשים, אני אשמח לתגובות ענייניות, עם היגיון, אוקיי, לחשוב מה קובע פה, מה טוב ומה רע, מה גורם סבל, מה גורם עונג, אוקיי, הכל ההבדל בין טוב לרע זה מה גורם עונג ומה גורם סבל. אחרי זה עונג שמעורבב בו גם סבל אחר כך, הנה מעורבב פה סבל בסוף. אם זה גורם סבל לך או לזולת, או... זה סבל, זה רע. כל ההבדל בין טוב לרע זה מה גורם עונג, מה גורם סבל. זהו חברים, עד כאן היום, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על רגעיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם בערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, ועתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.